שלושה ולוחות הברית אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ שישה אני יודע שישה אני יודע שישה חתום חמישה חומשי תורה ארבע אמהות שלושה אבות שני סבתות אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ שבעה אני יודע שבעה אני יודע שבעה אלמי חישה שישה סדרי משנה חמישה חומשי תורה ארבע אמהות שלושה אבות שני שלושה אבות אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ שמונה אני יודע שמונה אני יודע שמונה ימלילה שבע שנשתה שישה סדרי משנה חמישה תורה ארבע אמהות שלושה אבות שני לוחות הברית אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ תשע אני יודע תשע אני יודע תשע שונה ימי מילה, שבעה שמי שבטה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני אלו חטפים, אחד אלוהינו, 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 עשרה אני יודע עשרה ימי ישראל תשעה ימי ישראל שמונה ימי שיטה שישה ימי משנה חמישה ימי תורה ארבע אמהות שלושה אבות שני אמהות אחד אלוהינו אני יודע אחד עשר חומשי תורה ארבע אמהות שלושה אבות שני לוחות הברית אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ
עשר, מי יודע שלושה עשר, אני יודע שלושה עשר, מה דייה? כמה יש? אחרון שבטאיה, אחד עשר, כוכביה, עשרה דיבריה, תשע ילדה, שמונה ימים מילה, שבעה ימים שבטה, שישה סדרי מבנה, חמישה חמישה שורה, ארבע אמהות, שלושה שנינו כל דברית, אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ. חג שמח! חג שמח, ששנה הבאה נעשה עם המשפחות, עם סבא וסבתא, ו... כן, הסבים והסבותות שעדיין קיימים כמובן, ויזכו לעד 120. וטוב, אבל שימשיך ככה, פחות כאב ראש. לא, סליחה, כן, שיגמר. שיגמר הקורונה. שיגמר ככה. נכון, אמן. כן, מה אתה שלך להגיד? חג שמח, חג שמח. לילה זה, הלילה זה, כולו רצה, שבכל שנה, הלילה זה, מכל הלילות, מכל הלילה אוכלים חרב רכות שאריה רכות הלילה זה הלילה הזה כולו הצם הלילה זה הלילה הזה כולו עבדים היינו פרו במצרים ויצאנו אלוהינו משם ביד החזקה ובמעותינו ואל פה הוציא הקדוש ברוך הוא את העבדים אבותינו ממצרים הראינו ובמעותינו מעבדים היינו לפרו במצרים ואכילנו חכמים כולנו נבונים כולנו זקנים כולנו יודעים אתה תורה מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים וכל המרבה לספר ביציאת מצרים אריזה מושפח ועד בהמה בכל מצרים ועשה שפוטים ועברתי בארץ מצרים ומלאכך בכל בחוב אני לא שוב ומצרים ועשה שפטים ועד חזקה ובמה שנאמר הנה במקומך אשר בשדה בסוסים בהמות בגמלים בבקים ובצון דבר בכבוד מאוד בזרוע נטויה וזו אחר במה שנאמר וחרבו של בידו נטויה על ירושלים במורו גדול שכניה שנאמר על ניסה ורוקח בקרב גוי במוסות באותות ומפתים והגד אתה במלחמה ביד חזקה ובזרוע נטויה ובאים גדולים ככל אשר לכם אלוהינו למעלה ובעיניך עוברות זו המטה שנאמר המטרה הזו ביד אשר תעשה אותות ובמפתים יאללה, אלו עשר המכות, תתקדם. אלו עשר המכות שהביא הקדוש ברוך הוא. אלו עשר המכות, אבל עושים... דם! דם! שרדע! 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 כלים! כלים! ארום! ארום! דבר! דבר! שביל! ברד! ברד! מכת הרי קורונה! מכת... חרנו מכל עמים, לשון וקודשו במצוותיו, ותיתן לנו... אלוהים באהבה במועדנו זמנים לנשום את יום חג המצות הזה זמן חירותנו נקרא קדוש זכר ליציאת מצרים קיבלנו בחרת אותנו קדש וקידשת מכל העמים מועדי קודשך בשמחה וששון ונחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים טוב תביא לנו גם לשבות תודה ברוך אתה אדוננו מלך העולם אשר בחר בנו מכל עמים ברוך אתה אדוננו מלך העולם
שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם, בורא מאור אש. ברוך אתה אדוני מלך העולם, המבדיל בין קודש לשחור, לחושך בין ישראל, להאמין בין יום השביעי לששת ימי המעשה, בין בו קידשת שבת לקודשו. יום טוב. טוב, עכשיו אנחנו הגענו אליה ותואמים מהכרפס שנמצא על שולחן ידעתי. זה לא כתוב אצלי. כרפס, כרפס, הנה כרפס. תקרא, כרפס. לאכילת הכרפס מכינים סוגי... אצלי זה לא כתוב ככה, כתוב. תראה אדמה, אתה רואה את זה? תקרא מה שיש אצלך, קדימה. תארד במצרים, רק על ג'י ידי ויכול לצרק ויחסימות אמרתי. תקרא. זה מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים מצומצם.